אז בשיעור הקודם היינו התחלנו לדבר על צבע, קצת יותר לעומק. הסכמנו קצת דרך מערכת הראייה שלנו עובדת, ולמה בגלל הסוג העצבים שיש לנו במערכת הראייה. הקליטה שלנו של צבע היא בעצם קליטה של שלושה סיגנלים, נכון? שלושה מספרים, אפשר לקרוא לזה ככה, שהם התגובה של שלושת סוגי עצבי הקונוס יש לנו ברשתית. ושבעצם תגובה מסוימת של שלישיית העצבים הזאת, אנחנו מפרשים אותה כצבע, אבל היא יכולה להגיע מסוגים שונים ומשונים של ספקטרומים שפגעו בעצבים האלה וגרמו לנו בדיוק לאותה תגובה בתוך המוח. Okay. ומסכים מנצלים את זה. אנחנו מנצלים את זה על איזשהו במסכים, יש לנו פיקסלים, כל פיקסל מורכב מ... שלוש נורות שכל אחת מהן יודעת להוציא צבע, שאנחנו נוהגים לקרוא לו צבע יסוד אחר, אדום, כחול, ירוק, ועל ידי משחק בעוצמות של הנורות האלה, אנחנו יכולים להגיע לכל צבע אפשרי, או לפחות כך חשבנו עד השיעור הזה, בעצם לשחזר בתוך הרשתית שלנו את התגובה שהיינו רוצים שהיא תתקבל כשאנחנו מנסים להעביר צבע מסוים, למשל צבע צהוב, okay? אין לנו קונוסי צהוב, אין במסכים האלה נורה צהובה, אבל על ידי זה שמשחקים עם העוצמות של האדום, הכחול והירוק, אפשר לגרום לעצבים בעין שלנו להגיב באותה צורה כמו שהם היו מגיבים לצהוב, ולכן אנחנו חושבים שאנחנו רואים צהוב, אוקיי? Okay? ובסוף השיעור שאלתי את השאלה, אם אנחנו יודעים שכל צבע אפשר לייצג על ידי עוצמות יחסיות כאלה של R, G ו-B, שלושה צבעים, איך זה שמסכים שונים מציגים את אותו RGB קצת אחרת? אתם כולכם, אני מניח, מכירים את זה, יש חלקכם שני מסכים, אחד ליד השני, שלפחות עד לא מזמן בסניסק, הם היו גם יצרנים שונים, ואולי הם קליבריטד אחרת, והצבע לא נראה אותו דבר, תגרו מסך מחלון לחלון, ממסך למסך, הצבע משתנה קצת. ולמה זה? רעיונות? Brightness, luminance? כן, אז יש כל, נכון, יש כל מיני סטינגס קודם כל של המסכים, שנכון, אנחנו יכולים לחייל אותם כדי להפיק כל מיני צבעים טיפה אחרת, זה בוודאי משפיע, ובאמת יש הבדלי עוצמה בין מסכים שונים, אבל גם אם הייתי מחייל אותם בדיוק אותו דבר, זה כמובן לא באמת אפשרי, כן? עדיין יש הבדלים יסודיים בין המסכים האלה שקשה לפעמים להתגבר עליהם, ההבדלים נוגעים בעצם לאיך אנחנו מפרשים בכלל את המספרים האלה, את המספרים שיש ב-R, G ו-B. כן, אמרנו שיש לנו מספרים בין 0 ל-100 אחוז או בין 0 ל-1, נכון? בין העוצמה המינימלית לעוצמה המקסימלית של... אבל לא אמרנו באמת מה הקשר בין המספרים האלה לבין הצבע. אני מזכיר לכם שהצבע זה איך שהעצבים שלי בעין מגיבים, נכון? אז לפחות בשכבה הראשונה של הקליטה שלנו זה הסיגנלים שהעצבים האלה שולחים. אז מה הקשר בין העוצמות היחסיות של צבעי היסוד האלה לבין איך שהעצבים שלי מגיבים? זה נושא למחקר ארוך שנים, ובאמת בשביל להבין קצת יותר איך המיפוי הזה נעשה, אנחנו צריכים לדבר באמת על טווח הצבעים שאנחנו יכולים לקלוט. ובשנות ה-30, 20 ו-30 של המאה הקודמת, הייתה איזשהו ארגון, ששכחתי, זוכר את הראשי תיבות שלו, לא זוכר מה הם אמרו, ביצע מספר ניסויים, שננסות לראות איך אפשר על ידי שלושה צבעי יסוד, לשחזר כל אורך גל אפשרי, והם עשו את זה על איזה שהם הקרינו, אדום, ירוק וכחול על איזשהו מסך, שיחקו עם העוצמות שלהם, בניסיון להגיע למשהו שרואים על המסך שמוקרן באורך גל אחר. Okay? כלומר, מקרינים מצד אחד, נגיד אורך גל צהוב, ובצד השני מנסים להקרין אדום, ירוק, כחול, בדיוק אותו דבר, ואת המסקנות שלהם הם ניסחו במה שנקרא color matching functions, שזה בעצם הגרף הזה שאתם רואים מימין, אוקיי? כלומר, הנקודות האלה שזזות בעצם כל פעם מייצגות איזשהו אורך גל אחר שמנסים לשחזר, והמיקומים שלהם על האדום, הכחול והירוק אומרים מה צריכה להיות העוצמה של כל אחד מהצבעים האלה כדי להגיע לאורך הגל הזה. שוב, זה לא כדי להגיע לאורך הגל, זה כדי להגיע וזה שהעין שלנו תפרש את זה אותו דבר, אוקיי, כמו אורך הגל הזה. בסדר? לא נורא אם אתם לא מבינים את זה עד הסוף, זה לא נורא משנה, אבל מה שהתקבל זה שבעצם לכל אורך גל בספקטרום, התקבלו... זה
שלושה מספרים של R, G ו-B שצריך לעשות בשביל לייצר את אורך הגל הזה בעין שלנו. אוקיי? עד כאן. בסדר, עכשיו, את הדבר הזה, אחרי שעושים כל מיני מתמטיות, כדי שזה קצת מספרים שקצת יותר נוח לעבוד איתם עם כל מיני תכונות נחמדות, אפשר למקם במרחב תלת-ממדי. זאת אומרת, אפשר לקחת כל אורך גל כזה, למקם את הנקודה שלו באיזשהו מרחב תלת-ממדי, ומתקבל משהו שנראה ככה. אוקיי? יש לי שאלה על הגרף הקודם. מה זה הערכים השליליים בציר ה-Y? אני אחזור לזה. לא התכוונתי לדבר על זה יותר מדי, אתה צודק שזה באמת מוזר, אבל מסתבר, ואתם תכף תראו את זה, שאי אפשר לייצר כל אורך גל על ידי אדום, ירוק וכחול. שיקרו לכם ביסודי, או שיעור אמנות, מתי שזה לא יהיה, אוקיי? לא כל צבע טהור אפשר לייצר על ידי קומבינציה של שלושה צבעים טהורים, לפעמים צריך להחזיר משהו, ואנחנו תכף נראה את זה טיפה אחרת, זה יהיה טיפה יותר ברור. ספוק, עוד שאלה לגבי הגרף הזה? האם יש רק דרך אחת לייצג כל אורך גל? שיש כמה שיש להם הרבה ייצוגים שונים? על ידי שלושה צבעים טהורים, לדעתי, היה רק דרך אחת. זה קשור לזה שיש לנו גם שלושה סוגים של קולטים בעין. כמובן שאם היו משתמשים ביותר צבעים, כבר היו יותר דרגות חופש ממה שאנחנו קולטים, ואפשר היה לשחק עם יותר דברים. אוקיי, אז כשלוקחים את ה... רגע, רגע, אם כבר פתחת את זה, מה זה להחסיר צבע? אז מה שהם עשו בניסוי, שוב, אני לא יודע בדיוק מה הם עשו זה, זה שהם הקרינו אותו מהצד השני של המסך. אתם רואים את האדום והכחול הזה? הם היו צריכים להוסיף קצת אדום לאורך הגל שהם מנסים לשחזר, כדי להצליח לשחזר אותו עם הכחול והירוק בצד השני. אז מתמטית, זה אומר שהיה צריך לחסר קצת אדום מהכחול והירוק, כדי לקבל את אורך הגל שרוצים. ובאמת, אנחנו לא כך אוהבים להחסיר צבע, כי אנחנו לא יכולים לעשות את זה במסכים שלנו. אני אפילו לא מבין מה המשמעות שלך, אני צריך להחזיר למסך צבע, כאילו מה זה להחזיר? עכשיו, אנחנו מכירים מה זה להחזיר צבע כשאנחנו צובעים על דף, אוקיי? כשאנחנו מקרינים אור אדום, אור ירוק וכו', הם מה שנקרא אדיטיבים, כן? זאת אומרת, אני מקבל את הצבירה שלהם. כשאני צובע בצבע אדום על נייר ומעליו בצבע ירוק, אני בעצם מחסיר ממה שיחזור אליי צבעים. אוקיי, כי האדום סופג הכל חוץ מהאדום, הירוק סופג הכל חוץ מירוק, ובעצם okay. הקומבינציה שלהם תספוג יותר, אז זה דרך לחשוב על החסרה של צבע. באור אמיתי, כשאני מקרין אור, ואני מוסיף לידו עוד אור, זה תמיד רק תוספת, זה אף פעם לא מחסיר שום דבר. Okay? אבל כשמשהו סופג אור, אז הוא כאילו מחסיר אותו ממה שחוזר. אוקיי? אני לא רוצה להתעכב על זה יותר מדי, אבל אני יכול לשלוח אחרי זה גם חומר שתקראו על זה, יש בלוגים די נחמדים שמסבירים את הניסויים האלה. אז התקבלה הצורה הזאת, כן, כל אורך גל, או יותר נכון כל צבע שרצו לייצג, יקמו אותו בשלושה צירים, עזבו רגע את משמעות הצירים, כן, הם גם מנורמלים לאיזשהו טווח כאן, בסדר? אבל זו הצורה שמתקבלת. וזה נקרא ה-CIE 1931, X קטן, Y קטן, Y גדול, Color Space. למה? CIE זה השם של הארגון, 1931 זה השנה, וכל השאר סתם ספרון, סתם אותיות. Okay. לא נתעמק יותר מדי במשמעות שלהם. מה שכן זה תלת-ממדי, okay? וזה תלת-ממדי כי יש פה גם אלמנט של עוצמה, okay? של בהירות. בעצם אתם רואים שבתחתית יש שחור, ולמעלה הלבן מופיע למעלה, okay? הצבעים הכי בהירים מופיעים למעלה. אם אנחנו רוצים רגע להתמקד אך ורק במה שאנחנו קוראים לו הגוון, תוך התעלמות לשנייה מהבהירות, אנחנו רוצים להסתכל על איזשהו היטל דו-ממדי של הדבר הזה. כן? תחשבו שאני מסובב את זה אליי ומסתכל על זה מלמעלה, אוקיי? ואז אני אקבל צורה כזאת, צורה דו-ממדית. זה, קוראים לזה ה-chromaticity diagram. Chromaticity זה בעצם הצבע כשמוציאים ממנו את האלמנט של כמה הוא בהיר, אוקיי? או מה שנקרא לזה בעברית גוון, אוקיי? למשל, כאן באמצע, מה שרואים זה בעצם כל הגוונים שבהם יש שוויון מוחלט בין העוצמות השונות, זה בעצם הלבן, אבל זה לא נראה פה לבן, זה נראה פה אפור. שוב, אם אני אשחק עם הבהירות של זה, אני אקבל כל צבע בטווח בין שחור לבין לבן. אוקיי? אז מה רואים בדיאגרמה הזאת? קודם כל, על השפה שלה, אתם רואים את העכבר שלי, כן, על השפה הזאת,
לנסות כמו פרט של גיטרה, יש את אורכי הגל הטהורים, הצבעים הספקטרליים הטהורים הם פה בקצה, אוקיי? ובאמצע מופיעים כל הגוונים האחרים שהם קומבינציות שלהם. בסדר? ותזכרו שהדבר הזה בעצם מייצג באיזושהי צורה, המספרים האלה בעצם מייצגים את הקומבינציות של הצבעים שהייתי צריך לעשות בשביל, בשביל לקבל את הגוונים האלה. שוב, לא, לא, אנחנו לא ממש נתעמת בזה, אוקיי? אבל זה ישמש אותנו רק בשביל להבין קצת מה קורה במסכים שונים. אוקיי, אז מה מיוחד בדיאגרמה הזאת? אז אם אני לוקח שנייה צבע, איזשהו גוון, אוקיי? ועוד גוון, ונגיד רגע שהיה לי אור בשני הגוונים האלה, שני אורות כאילו בשני הגוונים האלה, והייתי מאיר עם שני האורות האלה ומשחק קצת עם העוצמות שלהם. מגביר אחד, מקטין את השני וכו'. איזה גוונים העין שלי הייתה רואה? היא הייתה רואה בדיוק את הגוונים שנמצאים על הקו שמחבר ביניהם. אוקיי? כלומר, על ידי משחק בעוצמות היחסיות שלהם, אני יכול לקבל כל גוון ביניהם. בסדר? מה קורה אם יש לי צבע שלישי? אוקיי, נגיד שיש לי מנורה בצבע של הנקודה האדומה הזאת. על ידי קומבינציה של העוצמות השונות של שלושת המנורות, שלושת הצבעים שיש לי, איזה גוונים אני יכול לייצר, לדעתכם? כל מה שבמשולש יוצרים. נכון. כל מה שיושב בתוך המשולש, שנתחם על ידי שלושת הצבעים. אוקיי? עכשיו, תזכרו רגע במסך, אוקיי? למסך יש בכל פיקסל שלוש מנורות באיזשהם צבעים. אוקיי? הצבעים של המנורות האלה יושבים איפשהו בתוך הצורה הזאת, נכון? בתוך ה... נכון, זה הלוקוס. זה השם באנגלית, אני לא יודע איך מתרגמים את זה לעברית, אני קורא לזה הפיק של הגיטרה. אוקיי, העלה. זה השם של הילד הבא שלך. נכון, מתחיל בלמד. אז שלושת הנורות של מרכיבים כל פיקסל במסך, יש להם שלושה צבעים שנופלים איפשהו בתוך הדבר הזה, ולכן המסך יכול לייצר רק דברים שנופלים במשולש שמחבר את שלושת המנורות האלה, שלושת הצבעים האלה. אוקיי? הדבר הזה ש... האזור הזה של המשולש, בהינתן שלושה צבעים של שלוש מנורות, או מה שאנחנו קוראים שלושה צבעי היסוד שאנחנו משתמשים בהם, באנגלית קוראים לזה primaries, אוקיי? אנחנו מקבלים את טווח הצבעים האפשרי שהמסך הזה ייצר. אוקיי? ולזה קוראים gamut. אני חושב שבעברית קוראים לזה מסרע או משהו כזה, אבל לא שמעתי אף אחד משתמש במילה הזאת. אני בטח אפילו לא מעייד אותה, כאילו הוגע אותה נכון. אז הגמט של מסך זה בעצם... אוסף הצבעים שהוא יכול לייצר, וזה נקבע על ידי מהם שלושת צבעי היסוד של הנורות שמרכיבים כל פיקסל. אוקיי? אנחנו, כמו שאמרתי, color primaries, ולכל מסך יכולים להיות שלושה צבעים אחרים כאלה, הנורות, בין אם זה בגלל איך שהוא יוצר, בין אם זה בגלל הסטנדרטים שהוא מנסה לתמוך בהם, זה לאו דווקא אותו דבר. ספציפית המשולש הזה, אגב, הוא משולש של תקן שנקרא sRGB, שזה הסטנדרט הכי נפוץ בפרשנות של צבעים לדברים שמסתובבים באינטרנט, אוקיי? אנחנו תכף נחזור על זה. רגע, אז הכוונה זה שכשמייצרים מסך, אז האדום, כאילו הפיקסל האדום של המסך, זה מה שרואים כאילו בפינה הימנית של המשולש, כאילו בחלק מהיצרנים, ואם יצרן היה עושה את האדום קצת אחר, אז היינו רואים את כל הגוונים אחרת. נכון, אז קודם כל למסכים, ליצרני מסכים קשה מאוד לייצר צבעים ספקטרליים טהורים, אוקיי? קשה להם לייצר נורות שעושות את זה, היום זה כנראה קצת יותר קל, אבל ועם לייזרים אפשר, אבל קשה להגיע בדיוק לשפה של, של הלוקוס הזה, אוקיי? עוד דבר ששווה להגיד זה שתשימו לב שלא משנה איזה שלושה צבעים תבחרו פה, אין פה שלושה צבעים שמכסים את כל הצורה, אוקיי? זה קצת קשור למה שאמרנו קודם על הערכים השליליים. אין באמת שלושה צבעי יסוד, אפילו הצבעים ספקטרליים, אפילו הצבעים שנמצאים על השפה, שהמשולש שביניהם מכיל את כל הצורה הזאת, שזה מעניין, זאת אומרת, אני לא ידעתי את זה לפני שהתעמקתי בזה טיפה. אנחנו לא באמת יכולים לייצר על ידי שלושה צבעים, את כל הצבעים האפשריים. אבל היה אפשר למקסם את השטח, לא? כאילו עם נקודות אחרות. כן, אז עכשיו נשאלת השאלה למה בחרו דווקא את המשולש הזה, אוקיי?
וזה כמובן פונקציה של הרבה דברים, אני מניח גם של דברים שקשורים לטכנולוגיות של ייצור מסכים שהיו קיימות אחרי התקן הזה מתקן, אוקיי? התקן הזה הוא די ישן, כן, בין 20-30 שנה. גם לגבי בחירת האזור, אני מניח שזה קשור קצת למה משנה לנו, בתור צופים, אוקיי? אבל כן, זה לא התקן היחיד. ואני אגיד גם מעבר לזה שזה לא התקן היחיד, רוב המסכים לא זהים לתקן, אוקיי? אני כשקניתי את הלפטופ שלי והסתכלתי קצת על ריוויוז עליו, היה כתוב עליו שהמסך שלו יכול לשחזר 100% מ-sRGB, אוקיי? אבל 95% מאיזה color space אחר, שתכף נדבר עליו. בסדר? עכשיו, מה זה מוביל אותנו לזה? קודם כל זה אומר לנו, שלשת RGB לבדה לא אומרת כלום, אוקיי? היא לא צבע. היא צבע רק כשמשלבים אותה עם איך לפרש אותה יחסית לצבעי יסוד מסוימים, אוקיי? ולמנגנון הזה שלוקח שלושה מספרים, שלושה צבעי RGB, וממפה אותם לצבע, לא משנה איזה מניפולציה אתה עושה, אז אנחנו קוראים לזה color space, אוקיי? color space זה מרחב הצבע שלוקח מספרים ומתרגם אותם לצבע. יש לנו כמה color spaces שאנחנו מכירים, סטנדרטים, ויש כמובן את ה-color spaces בפועל שאולי יש למסכים. sRGB is starting כבר, זאת אומרת, בדיפולט, אם אתם לא, אם אין איזה מטה-דאטה אחר, אז PNGs ו-JPEGים וכל הדברים האלה, ה-RGB שלהם הוא ב-sRGB, כנ"ל לגבי הצבעים שאתם שמים ב-CSS, מפרשים אותם כ-sRGB, ב-SVG זה קצת דיבייטבל, זה תלוי כאילו בדיוק מה כתבתם ב-SVG, אבל הפרשנות של הצבעים האלה היא ב-sRGB. Okay? אבל יש עוד color spaces, יש color spaces שנקרא Adobe RGB, שזה האדום הזה פה, כמעט הכי גדול, הוא לשימוש בעיקר אצל צלמים ואומנים, שבעיקר מכינים הרבה פעמים דברים לדפוס ודברים לעבודות ביניים, שהם רק... עכשיו כמובן שאם המסך שלי יודע להציג את sRGB, אני אעבוד באדובי RGB, זה לא נורא ישנה, אני לא אראה את זה על המסך שלי, כן? אני אראה משהו אחר, אני אראה משהו מן הסתם חלקי. יש סטנדרטים של HDTV ושל UHDTV, הסטנדרט של HDTV הוא בעצם אותו משולש כמו sRGB, אוקיי? כלומר, סטנדרט של המסכים שהם 1920 על 1080, יכול יותר, זה אותו גמט כמו מה שמסתובב באינטרנט. יש סטנדרטים של UHDTV, שזה כבר מסכי 4K וכו', שזה המשולש הסגול פה, המשולש הכי גדול כמעט שאתם רואים, או הכי גדול בעצם שאתם רואים פה בדיאגרמה. אני כבר יכול להגיד לכם שלדעתי אין מסכים שמגיעים באמת בפועל לסטנדרט הזה. אבל יכול להיות שיש מקרנים שכן. וכו', זה לא נורא משנה לזכור כאילו את הסטנדרטים האלה, רק שתראו שיש כמה סטנדרטים. בעצם זה שיש כמה סטנדרטים, ברור לנו שאותה שלשת RGB יכול להיות שיש לה משמעות אחרת. אז מתי אני צריך להיות מודע לדבר הזה? אוקיי? אז בהרבה מצבים אני צריך להיות מודע לדבר הזה, ואם עד היום לא הייתם מודעים לזה, זה בגלל שעשו לכם את החיים קלים, כל מיני תוכנות שאתם משתמשים בהן. אז קודם כל הזכרנו, מסכים ודיספלייז צריכים להיות מודעים לקלר ספייס שבו הם פועלים, ולקלר ספייס של הסיגנל שהם מקבלים, נכון? כלומר, אם אני שולח אות למסך שלי, ואני מצפה שהוא יציג צבע מסוים, אני צריך לשלוח את זה בקלר ספייס, זאת אומרת, ככה שהפרשנות של המסך תהיה מה שאני מתכוון. אוקיי? כנה לגבי מצלמות. מצלמה שמצלמת את העולם ומחליטה לשמור משהו בקובץ, צריכה להגדיר בצורה ברורה איך היא מתרגמת, מה הפריימריז שעל פיהם היא תקבע את ה-RG וה-B שישמרו בקובץ. פייל פורמט, הזכרנו את זה, יש גם סטנדרטים של פייל פורמט שאני מקבל קובץ מהאינטרנט, אם לא כתוב לי בקובץ או אם אין לא כתוב בסטנדרט של הפורמט שאני משתמש בו, אני לא באמת יכול לדעת איך אני אמור לפרש את הצבעים האלה, ואגב, ברוב המקרים זה... באמת אחד משני הדברים האלה קורה, או שהסטנדרט קובע איזשהו סטנדרט color space, או שזה כתוב בתוך הקובץ עצמו, אוקיי? כתוב זה לרוב איזושהי אינדיקציה של סטנדרט, זה לא, לרוב לא כותבים את הפריימריז עצמם, למרות שגם זה אפשר לפעמים, אבל... והמקום האחרון שזה חשוב זה כמובן בתוכנה, בקוד שאני כותב או בתוכנות שאני משתמש בהן, שעושות הרבה פעמים מניפולציה מאחד לשני, אוקיי? קיבלתי קובץ, הקובץ הזה היה ב-sRGB, המסך שלי הוא עובד באיזה color space אחר, או אני מוציא את זה עכשיו לפורמט שתומך במשהו אחר, או שאני רוצה לעשות איזושהי פעולה אופטית, כן? בדרך כלל אנחנו נראה דוגמאות. לקחתי איזשהו קובץ עם תמונה ועשיתי עליו איזושהי מניפולציה שעושה משהו לצבעים שלו. אוקיי? איך אני אעשה את המניפולציה הזו? אני צריך כמובן לדעת מה היה הצבע המקורי. כשצריך לעשות את כל המיפויים האלה, איך עושים את המיפויים?
חוזרים לזה. המיפוי הוא לרוב דרך הספייס הזה. כן, אני מחזיר את זה ל-XYY הזה, לאו דווקא פרקטית, פרקטית הרבה פעמים יש נוסחות יותר קצרות, כן, מאחד השני. אבל זה מה שמאחד את כולם כאילו לתמונה אחת. יש עוד color spaces כאלה, כאילו כל מיני אדפטציות אחרות של ה-color space הזה של CIE שנוחות מכל מיני סיבות כאלה אחרות, אבל לא נתעמק בזה יותר מדי. בסדר? אז זה המושג של color space, והוא מרכזי להבנה של איך לפרש צבעים כשצריך לפרש צבעים. Okay? יכול להיות שבהמשך אנחנו נראה כל מיני דוגמאות לבאגים שקורים שלא מפרשים נכון. Okay? שאלות עד לכאן? כן, ספוק, בעצם נניח שיש לי מסך עם ה-Color Space, המשולש הכי גדול שם, נראה לי שזה היה Adobe RGB, אני בעצם יוכל ליהנות מהיתרונות שלו על פני Color Spaces אחרים, על פני מסכים אחרים, רק אם אני אצפה בתוכן שיוצר מראש ב-Color Space הזה, כלומר, אם רק יעשו לי המראה, אני לא ייהנה מהיתרונות. קצת כמו טלוויזיות ברזולוציות גבוהות, שיכולות ליהנות רק משידורים באיכות טובה. נכון, זאת אומרת, אבל יש קצת הבדל, כי לרוב כשמישהו נתן לך נגיד תוכן sRGB ואתה משיג אותו על Adobe RGB, אף אחד לא ישנה לך את הירוק, כן? לא ימתחו את המשולש בשביל שאתה זה, ואתה צודק שאתה לא תהנה מהצבעים הנוספים שהאדובי RGB יודע להציג, כן? ברזולוציה זה, אנחנו עוד מדבר על זה, זה קצת שונה, ברוב המקרים יש איזשהו אלגוריתם שמנסה לפחות להביא את זה לרזולוציה יותר גבוהה, ואתה צודק שהוא לא תמיד מצליח לשמור על איכות. מישהו הייתה עוד שאלה? שמעתי איזה מיקרופון נפתח. כן, זה נפתח. זה רק מבין שהקולור ספייס הזה מאוד מאוד מפלה נגד ירוק, שכאילו רואו בירוק מחוץ לעולם. זה לא נדמה לך בכלל, אתה צודק, אוקיי, באמת כאילו הקולור ספייס הזה לטווח גדול של הירוק הם לא הציגו. זו שאלה מעניינת למה הירוק הוא הצבע שדווקא יש לנו הכי הרבה רגישות אליו, והוא גם הכי בהיר בתפיסה שלנו. אגב, הציר האנכי פה של הדיאגרמה הזאת הוא ציר של הבהירות של אורכי הגל השונים בתפיסה שלנו. Okay? כשאנחנו רואים אורך גל כחול ואורך גל ירוק באותה עוצמה פיזיקלית, הירוק נראה לנו יותר בהיר. Okay? סתם זה האנקדוטה הצדדית. באמת אתה רואה שרוב ההתרחבות של הסטנדרטים היא לכיוון הירוקים. אוקיי, זה באמת מה שהיה יחסית חסר. אני לא לגמרי יודע למה זה התחיל ככה. תודה טובה. אוקיי, בואו נדבר שנייה, אופס, קפצתי יותר מדי. על בפועל ייצוג במחשב, כן, אנחנו ממש מייצגים את זה במחשב, כמובן, את המספרים האלה אנחנו רוצים לייצג אותם בביטים, עד עכשיו הזכרנו את זה, אבל לא באמת דיברנו על זה יותר מדי לעומק. ואם יש לי שלשת RGB שאני רוצה לייצג בביטים, אני צריך לבחור כמה ביטים אני רוצה להשקיע בכל צבע כזה. זה כמובן בחירה, אוקיי? כמו שאמרנו בעבר, זה בחירת קוונטיזציה, אתם זוכרים את המונח הזה. אם אני בוחר לייצג כל ערוץ צבע בשישה ביטים, יהיו לי 64 אפשרויות לכל אחד משלושת העוצמות של צבעי היסוד. בסך הכל יהיו לי 262,144 צבעים אפשריים שאני יכול לייצג, אוקיי? אם אני אשתמש בשמונה ביתים, יהיה לי פי, למה זה? 2 בשישית, נכון? פי 64 מזה, וכו' וכו', אוקיי? עכשיו, מה הקשר בין זה לבין הריינג' שאמרנו קודם? אז קצת טבעי לחשוב שככל ככל שאני עם color space יותר רחב, עם גמות יותר רחב, הייתי רוצה קצת יותר ביטים, נכון? כדי שאני אוכל לייצג צבעים כאילו באותה רמת דיוק, אבל יותר מהם, כנראה. כי אני הייתי משתער עם אותה כמות ביטים ומגדיל את המשולש, המרחק בין הדברים שאני יכול לייצג היה גדל, ולכן הייתי אולי רואה למשל גרדיאנטים, או כאילו, גרדיאנט זה מילה שעוד לא הזכרתי מה הייתי, אבל הייתי רואה מעברים שהם קצת פחות חלקים בין צבעים. זה בפועל לא בכך הולך אחד לאחד, זה לא שכשמגדילים את הקלר ספייס אוטומטית עוברים מ-8 ביט ל-10 ביטים, אנחנו נזכיר עוד מעט מה הסיבה כן לעבור ל-10 ביטים, זה לרוב לא הגוון, רמז, אוקיי? אז היום רוב הסטנדרטים שאנחנו מתקלים בהם באינטרנט הם באמת 8 ביטים לכל ערוץ צבע, זה 16 מיליון צבעים, זה כנראה קצת יותר ממה שהעין האנושית מסוגלת באמת להבחין בו ברמת הגוון, אוקיי? בסדר, אז
רק תניח, לא יכול לעבור שיעור על צבע בלי להגיד משהו אולי הוא מובן מאליו לרובכם, זה שאם אני לוקח שלושה צבעים כזאת, נגיד בטווח של 0 ל-1, כן, יש פה שלושה צבעים שונים עם ה-R, ה-G וה-B שלהם כמספרים בין 0 ל-1, אם אני משתמש בשמונה ביטים לכל ערוץ, יש לי טווח של, אני יכול לייצג את זה בטווח של 0 עד 255, כמספר שלם בין 0 ל-255 כל ערוץ, okay, ואני אקבל שלושה מספרים בין 0 ל-255, ודרך אחרת לייצג את זה שהיא גם מקובלת את זה בהקסה. כן? אבל שלושת הדרכים האלה הן שקולות. כן? זאת אומרת, כל עוד רמת הדיוק שלי היא אותה רמת דיוק, כן? בין אם החלטתי לדבר על הצבעים כמספרים בין 0 ל-1, שהטווח הזה מחולק ל-256 בינים, בין אם החלטתי לרשום את זה כמספרים שלמים בעשרונים, עם פסיקים ביניהם, ובין אם החלטתי לרשום את זה כהקס, אני מדבר על אותו, צבע בכל עוד הקלר ספייס שלי, זה אותו קלר ספייס. סנו? טוב, אז עכשיו דיברנו על הגוון, על מה לא דיברנו, אולי באופן מעמיק יותר, לא דיברנו על הבהירות, כל הזמן הוצאנו את הציד, אמרנו נעיף אותה מהצירים, נעבור לדו-ממד, לא דיברנו בכלל על הבהירות, אז זה מה שנדבר עליו בשבוע הבא.